פרק קד זה פרק ש אומרים אותו בדרך כלל בראש חודש, כיוון שאנחנו בראש חודש היום אנחנו ננסה ללמוד קטעים ממנו, ובעיניי הוא פרק מדהים, יש לו כמה דברים מאוד משמעותיים, אני ברשותכם רוצה לדבר עליו. אז בגדול הפרק הזה יש בו 35 פסוקים שמתארים את ההתחדשות של הבריאה. כל הפרק הזה מדבר על הבריאה, נכון? על הגשם, על הרוחות, על הים, על הערים, על הציפורים, על עוף השמיים, על החציר, על היין, על הלחם, על הרזים, על החסידות, הציפורים, יעלים, שפנים, מה עוד? כפירים, שמש, הכל, מה רבו מעשיך, כולם בחוכמה עשית, הים, לוויתן, כולם אליך יסמו את התוכן בעיתו, נכון? הפרק הזה מדבר על הבריאה, אנחנו כולם רואים את זה, כן? אבל בואו ננסה רגע להבין את העומק של הפרק הזה, ואולי קודם כל את הסיבה למה קוראים אותו בראש חודש, כי יש בו פסוק למד, תשלח רוחך יברעון ותחדש פני האדמה, על הכוח ההתחדשות שיש בבריאה, היא כל הזמן מתחדשת, כל דבר בבריאה מתחדש, אפילו הסלעים מתחדשים, הערים, הרי כותב, אם היה לנו מספיק זמן לחיות, היינו רואים איך הערים מתחדשים, איך הם צומחים ואיך הם מתבלים, ממש כמו צמח. היום קל לראות את זה, כאילו במחקר המדעי כבר גם גילה את זה סוף סוף, אבל הארי לפני 500 שנה סיפר לנו את זה. הכל בעולם מתחדש. תאים של האדם מתחדשים, עם ישראל מתחדש, ברור שפני האדמה מתחדשים, זה כל אחד יכול לראות איך הם, וגם אנחנו מתחדשים, אבל למה אנחנו מתחדשים? מה גורם לנו להתחדשות? זה רוחו של הקדוש ברוך הוא. לכן ההתחדשות היא הדבר הכי שמח שיכול להיות. כי למעשה ההתחדשות זה אחד מגילויי, הגילויים הגדולים ביותר של הקדוש ברוך הוא. לכן נגיד ראש חודש זה יום מיוחד של זכירת, שהשם זוכר אותנו. ראש השנה שזה התחדשות של שנה, אז זה יום מאוד מיוחד. כל נקודת התחדשות יש להם מעלה, גם שבת. אומר הרמב"ן, מה מעלת השבת? זה שוב התחדשות הבריאה. אנחנו כל פעם חוזרים על ההתחדשות של הבריאה. בסדר? עד כאן זה הקדמה למזמור. עכשיו בואו נכנס רגע לעומק שלו. את העומק שלו אנחנו לומדים דרך משהו שייתן לכם המון כוח. המון כוח. יש שאלה בגמרא, מפני מה נאמרו בתהילים חמש פעמים המילה ברכי נפשי. במזמור הזה יש ברכי נפשי, אנחנו רואים בהתחלה ובסוף, נכון? במזמור שלפניו יש גם כן ברכי נפשי, שלוש פעמים, סך הכל יש חמש פעמים ברכי נפשי. בשני המזמורים, בקוף ג' וקוף ד'. זאת אומרת, למה אמר דוד חמש פעמים ברכי נפשי? אז המקובלים הסבירו שיש חמישה חלקים לנשמה, אבל מה שכתוב בגמרא, משהו מדהים, תזכרו אותו, תרשמו אותו, לעולם לא תשכחו אותו. אומר אמות הגמרא, כנגד חמישה דברים שיש בנשמה של הבן אדם, בנפש של הבן אדם, ויש בקדוש ברוך הוא. כן? חמישה דברים. מה הם החמישה הדברים שיש גם כאן וגם שם? אומרת הגמרא, מה הנשמה מלאה את כל הגוף? הנשמה, איפה נמצאת? בכל הגוף, בכל אצבע, בכל פינה. אם היא לא הייתה קיימת, אותה אצבע לא הייתה קיימת, כן? היא הייתה מתבלה ונופלת, כן? אתה מתה. אז מה הנשמה ממלא את כל הגוף? אף הקדוש ברוך הוא ממלא את כל העולם. עוד,
דבר שני. רגע, מה זה אומר על ברכי נפשי? יש חמישה, תשמעי את הכל עד הסוף, יהיה יותר פשוט. רגע, מה שמה מלאה את כל הגוף הקדוש ברוך הוא? מלא את כל העולם. מלוא כל הארץ כבודו. לתתר פנוי מיני. אין אדם, אין מקום בעולם פנוי מהקדוש ברוך הוא. לא תמיד רואים, תכף נגיע לזה. אבל הוא נמצא בכל, ואתה מחיה את כולם. אין משהו, אין נקודת פנויה ממנו, כן? מה הקדוש ברוך הוא נמצא בחדרי חדרים? אף הנשמה בחדרי חדרים. זאת אומרת, היא בפנים של הפנים של הפנים, כן? היא לא בחיצוניות, היא בפנים. זה הדבר השני. מה הקדוש ברוך הוא נמצא בחדרי חדרים? זאת אומרת, בפנים של הפנים. הוא נמצא בכל נקודה, אבל בכל נקודה הוא בפנים של הפנים שלה. כן? אף הנשמה בחדרי חדרים, נמצאת בפנים של הפנים של כל, של כל נקודה בהוויה שלנו. מה הקדוש ברוך הוא טהור? אף הנשמה טהורה. זאת אומרת, היא לא, גם אם יש איזשהו במעטפות לכלוך, הנשמה לא, לא, לא מושפעת משם. מה הנשמה זנה את כל הגוף, מה הקדוש ברוך הוא זנה את כל, אף הנשמה זנה את כל הגוף, זאת אומרת, מאותה נקודה שבחדרי חדרים, טהורה, כן, כל הצד החיצוני בסוף מתחיים ממנה. זה את כל העולם. מה? נכון. איפה אנחנו נמצאים עכשיו? בוא נגיד לך, מה אמרנו להגיד את כולם? מה, תזכירו את כולם מה אמרנו עד עכשיו? יש עוד אחד. מה עוד אחד? מלך כל העולם, רואה ולא נראה. מה הקדוש ברוך הוא רואה ולא נראה? אף הקדוש אף הנשמה רואה ולא נראית. יבוא מי שיש בו חמישה דברים הללו, זאת אומרת, מכיוון שיש לנו את הנשמה שהיא, יש לה חמישה ממשקים עם הקדוש ברוך הוא, כן? ויודע למי שיש בו חמישה דברים הללו. זאת אומרת, יש לנו את החמישה הדברים האלה שבנשמה שהם, יש בהם התאמת מה לאלוקות, אז אתה יכול לחוש את האלוקות, לחוות אותו, כי יש לך משהו, אתה באותו תדר, אתה נמצא באותו, באיזשהו נקודת, חמש נקודות מגע שיש בינך לבינו. לכן יש חמישה פעמים ברכי נפשי. וזה מסביר דבר מדהים. זאת אומרת, למעשה, כל העולם הוא למעשה לבוש, או לבוש דה לבוש של האלוקות. כן? תבין? לבוש או לבוש דה לבוש. אדם לפעמים לובש גם גופייה וגם חולצה. יש כיסוי כפול. גם גופייה וגם חולצה וגם סוודר וגם מעיל וגם מטריה. יש כמה לבושים. זה לא אומר שבסוף, כשהסוודר זז, אז בסוף מה שמזיז את הסוודר זה גם החולצה והגופייה, נכון? והיד, ומה שבתוך היד, האדם. כן, האדם הוא למעשה, הבשר הוא לבוש, אור הוא בשר, תלבישני, ובעצמות וגידים תשוחחני. האדם זה לא הגוף, זה לא הבשר. הבשר זה הלבוש שלו, כן? יש פסוק אומר, על בשר אדם לא ייסח. יש פסוק אומר, על בשר אדם, לא, אסור לסוך את שמן הקודש על בשר, על בשר של אדם. זאת אומרת, האדם זה לא הבשר. האדם זה האדם, הבשר זה הלבוש. עד כאן זה ברור? זה מונחי יסוד מה שאמרתי עכשיו. זה לא אני, זה הלבוש שלי. כן? כשאדם נפטר אחרי 120, אז הלבוש שלו, זה לא הוא.
הוא הלך. האדם, הבשר זה הלבוש, הבשר הוא דבר שמתחלף. תאי הגוף מתחלפים. מאז שהאדם נולד, הם מתחלפים כל הזמן. אז מה, אז אחרי שרחצתי ידיים וכמה אלפי תאים נשטפו בשטיפת הידיים והלכו לכיור, אז אני בכיור עכשיו? לא. ברור? אני לא בכיור. אני פה. התאים הלכו לכיור ואני נשארתי כמו שהייתי. וככה כל הזמן, אני לא מתחלף. התאים של הגוף מתחלפים. אני נשאר אותו דבר. מתחדש וכו'. בסדר? עד כאן? הגוף שלנו הוא לבוש שלנו. והוא מתחלף, כמו שאדם מחליף חולצה, אדם מחליף תאי גוף. תאי הגוף זה לא אנחנו. אנחנו זה הנשמה. אנחנו זה הנשמה. כן? בטעות יש כאלה שממלאים דלק בתחנת הדלק. אומרים, שים לי 20 ליטר דלק. לא שים למכונית, שים לי. אתה לא המכונית. מכונית זה מכונית. פגעו לי בכנף. פגעו במכונית, בכנף של המכונית, לא פגעו לך. פגעו בי. מישהו התנגש בי. לא התנגשו בך, התנגשו במכונית שלך. המצב לפעמים זהות עם המכונית שלו. זאת אומרת, זהות עם הגוף שלו. אל תדבר. אתה זה אתה, והלבוש זה הגוף שלך, זה לגוף, לבוש. אני זה לא הגוף שלי? החולצה זה את. אבל הגוף שלי זה לא אני? לא, את זה הנשמה שלך, והלבוש זה הגוף, הגוף הוא כמו לבוש שלך. ברור, גם החולצה היא חלק. ככה... יש לי להפריד ביני לבין החולצה. אל תפרידי. זה, אנחנו מכבדים עוד את הגוף, לא מזלזלים בו, חלילה. אבל זה לא הוא, אדם שנפטר מן העולם. הגוף עוד קיים, והוא לא פה, כי הוא זה לא הגוף. זה, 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 זה צריך לשים לב, כי אנחנו לפעמים עושים בזיהוי המחשבה שהגוף הוא אנחנו, כמו שיש כאלה שמזהים את המכונית עם עצמו, כן? אדם מזהה את עצמו עם המכונית שלו. ברור, הלבוש הוא חשוב, הוא מראה את הפנים, הוא משקף את הפנים. יש תרי"ג איברים בגוף, כמו שיש תרי"ג איברים בנשמה, תרי"ג מצוות, ברור. אבל הוא משקף, הוא לא אנחנו. הוא משקף אותנו, הוא לבוש שלנו. גם אם אדם חלילה נפצעה לו יד, כן? או נחרטה לו אצבע. הוא אדם שלם, הגוף שלו פגוע. אבל הלבוש פגוע, החולצה נקראה. הוא לא קרוע. נכון, זו השאלה המתבקשת. כי הלבוש קרוע. גם אם הוא כהן שהבגדים שלו קרועים, הוא לא יכול לעבוד. עכשיו, אחרי שלבש... בואו נראה את שני הפסוקים הראשונים של ברכי נפשי. ברכי נפשי את אדוני, אדוני אלוהי גדלת מאוד, עוד והדר לבשת. כן? השם הוא לובש מידות, עוד, הדר, עוטה אור כסלמה, נוטה שמיים כעירייה. האור זה כמו סמלה. אתם רואים אור? אדם יכול לראות אור, לחשוב שהוא רואה שמש. באמת מה שהוא רואה, את הבגד של הקדוש ברוך הוא. האור הוא כמו הסמלה. לבוש, ברור. אז האור הוא לבוש של הקדוש ברוך הוא. כל העולם זה לבוש של הקדוש ברוך הוא. רגע, זה כל הפרק. עכשיו אנחנו מדברים על הפסוק הראשון. על האור. בואו נבין את זה רגע באור, בסדר? האור הוא כמו סמלה של הקדוש ברוך הוא. עוטה אור כסלמה. כן? מי שמסתכל בעיניים חיצוניות, רואה שמש. הנה השמש זורחת, הנה הירח שוקע. מי שמתבונן בעומק, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא, וואו, השם מאיר לי עם הפנס. כן? כמו שאתה אומר,
לבן שלך תדליק את הפנס, אז מי מאיר? הפנס מאיר או הבן שלך מאיר? הבן שלך מאיר עם הפנס. אשתך מדליקה את החשמל, אשתך מאירה את הבית, טבע חשמל. החשמל זה הכלי שדרכו היא מאירה את הבית. השם מאיר דרך השמש, לא השמש מאירה. האור הוא כמו סלמה. רואים שמש, רואים את אלוקים. בבגד. השמיים זה כמו המעיל של, של אלוקים. נוטה שמיים כעירייה. זה כמו בגד, עוד בגד. ברור? פסוק ב' קראנו עכשיו. גם ההוד זה לבוש, ההדר, היופי, זה גם לבוש. כל מה שיש בעולם זה לבוש. היופי זה לבוש. כן? המקרה במים עליותיו. אנחנו רואים, רואים עננים, כן? ספוגים בעדי מים. אנחנו עלולים לחשוב, הנה, הנה עננים הגיעו. לא, אלוקים שם את ה... בבית שלו, כמו דוד מים שיש על... כן? Yeah. מקרה במים עליותיו, ושם... אלוקים שם תקרה של ענני, עננים מדי מים. זה מהלך אלוקים. השם עבים רחובו. זאת אומרת, אנחנו רואים עננים, אנחנו רואים את השם מוליך אותם. המהלך על כנפי הרוח, הרוח זה הוא שמתלבש ברוח. הוא מתלבש ברוח, הוא מתלבש בשמש, הוא מתלבש בעננים, הוא מתלבש בשמיים. זה הכל, נחזור למה שאמרנו קודם, מלא כל אלמין. כן? והוא מתלבש בנו. מתלבש בנו. מתלבש בעצים. מתלבש במציאות. זה התפיסה. ממלא יש התחדשות, כי הקדוש ברוך הוא זה חיות, חי. ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. למה? מכיוון שהכל מלא אלוקות, אז הכל מלא התחדשות. תשלח רוחך יבראון, ותחדש פני האדמה. השם כל הזמן שולח את רוחו, אז הכל נברא כל הזמן מחדש. והכל מתחדש כל הזמן. כל, אז למה אנחנו שמחים שהעולרים התחדשות? שפתאום כל הער הצהוב נהיה ירוק, וכל העץ פורח, כי אתה רואה אלוקות, התחדשות, אלוקות. ילד צונחת לו שן, האמא קופצת משמחה, למה? יש פה התחדשות, ילד נולד, התחדשות. כל התחדשות זה גילוי אלוקות. אדם יש לו חולצה חדשה, הוא מתחדש, הוא שמח. התחדשות זה אלוקות. זה מגלה על אלוקות שכל הזמן בתוכנו. כי מעיין המתגבר הוא חנר שלנו פסק. חידוש תורה זה גם התחדשות. ברור? מה פה צריך עדיין להטמיע בתוכנו? נחזור. השמש, אנחנו, בוא ניגש רגע, ניגע בשמש, רק אותו דבר זה הכל. אנחנו מבינים שהשמש היא כמו פנס שאלוקים מאיר לנו דרכו. או, יפה. אז השם, אז הפנס הוא סוג של כלי שדרכו אלוקים מאיר לנו. נכון? יפה. אז מי מאיר? השמש מאירה או אלוקים מאיר? אז השם, אתה ברוך אתה השם יוצר המאורות, המאיר לארץ והדעים עליה, השם מאיר לארץ, נכון? אדם יכול לראות את השמש, יכול לראות את הפנס, נגיד, וואו, איזה פנס על הכיפק, איזה תודה לך, תודה לך פנס שאתה מאיר לי, כן? יכול להגיד, תודה לך, השם שתמיר דרך הפנס, נכון? זה כמו להגיד תודה למלצר, תודה לבעל הבית. יש מלצר, יש בעל הבית, אז אם אדם מתבונן, אז הוא רואה שמש, הוא רואה את אלוקים. וואו, תודה לך השם, יוצר המאורות.
ברור? אז אנחנו מבינים שהשמש היא כמו לבוש. זה ברור? כן. יפה. אז אם מבינים שהשמש הוא לבוש, מבינים גם שהשמיים הוא לבוש. ברור? עד כאן בסדר? אז הכל ברור. יפה. אז אני רוצה להראות לכם משהו מפתח אליהו. יש לכם פה סידור עליי? למה החיבור של אליהו זה גילוי אלוקות? זה מאוד פשוט. כי האלוקות זה מלאה חיות. אלוקים מלא חיים, כן? אם בתוכנו, בכל נקודה בתוכנו, בחדרי חדרים, נמצאת אלוקות, אז היא מחיה אותנו כל הזמן, כי אלוקות זה דבר חי, ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. ככל שאדם יותר דבוק בנקודה האלוקית שבתוכו, ולא רק במעטפת החיצונית, אז הוא מתמלא, אז הוא מתחבר למעיין, הוא נובע. אם אדם מתבונן ומסתכל ורואה שהוא כולו מלא אלוקות, אז קודם כל מלא שמחה. איזה כיף לי, נכון? כי השם כל הזמן מחזיק את הפנה. בדיוק. הוא כאילו כל הזמן עומד עכשיו. לא ירפך ולא יעזבך. זה לא שהוא כאילו הדליק את האור ועלה. בדיוק, כל הזמן, בטח. כל הזמן, כל הזמן האלוקות מפחה בתוכנו. ואנחנו מתחדשים כל הזמן. אז הכל זה התחדשות. נכון, אבל יש מקום שזה התחדשות ניכרת יותר, יש מקום שזה התחדשות ניכרת פחות. ניכרת יותר ויותר מסבך? בטח. זה יותר כאילו גילוי אלוקות? בדיוק, ממש כך. יפה. כן. מה? ברכי נפשי את השם, אדם יכול לברך את השם, איך אדם יכול להכיר בהשם ולברך אותו? הרי האנושות לכל אורך ההיסטוריה מכירה את אלוקים ומברכת אותו, למה? כי יש ממשק, יש נקודת השקה, כן? אם אדם הוא לא רואה, אז הוא לא קולט מה שאדם, לא היה לו עיניים, הוא לא יכול לראות את הכוכבים, הוא לא יכול להגיד וואו איזה כוכבים יפים, נכון? למה אתה יכול לראות את הכוכבים? כי הכוכבים מאירים, העיניים שלך קולטות אור, אז מכיוון שהעיניים קולטות את האור של הכוכבים, אז אנחנו יכולים להגיד, וואו, איזה כוכבים יפים. אבל אם לא היה לנו עיניים שקולטות את הכוכבים, אז בעינינו הם היו כאילו לא היו, נכון? המציאות שאני יכול לקלוט כוכבים, זה בגלל שיש לי משהו שהוא פועל באותם כלים. הם מאירים, העיניים קולטות אור, שלום, נכון? הנשמה שלנו, יש לה השקה עם אלוקות. כן, בחמישה נקודות. לכן אנחנו נגיד, וואו, אלוקים, כמה אתה גדול. אם לא הייתה לנו נשמה שיש לה את התכונות האלה, לא היינו קולטים שהשמש זה למעשה לבוש. והיינו אומרים, וואו, השמש, משתחווים לשמש ועובדים את השמש. אבל כמו שאצלנו זה גם ככה, מבשרי, איך זה אלוה. אדם מעצמו רואה את האלוקות. כן. ברור, ברור שלפעמים הכלי לא מאיר את האור, הוא גם אמור לו להאיר בדיוק את האור. כי אם הכלי היה מאיר את כל האור של האלוקות, העולם היה במקום מתאדם ונשרף, כן? הכלי זה הלכנייה. לא, אם השמש הייתה מאירה את האור האלוקי. השמש היא מסתירה את האור האלוקי, היא לא מאירה את עוצמת האור האלוקי. האור האלוקי הוא כל כך חזק, שאם היינו עומדים מולו ישר, היינו נשרפים. היא אמורה להעלים אותו קצת, למתן אותו קצת, כדי שנוכל להכיל אותו. אנחנו, ברור, יש משהו בגוף שהוא מעלים את האלוקות, ואם אדם מתבונן, אז הוא מזהה את האלוקות שבתוכו, שבכל המציאות. אבל יש משהו שהוא מעלים, משהו בגוף שמחשיך מעט את ה... עכשיו, באופן כללי, כל זה חטא אדם הראשון. כתוב שאדם הראשון, לפני שהוא חטא, הוא היה, עקב רגלו היה יותר מאיר מגלגל חמה. זה היה המצב הראשון שלו. הוא חטא, ואז האור שלו הפך להיות אור, שהוא מכסה את האור. ובגאולה אנחנו אומרים, קומי אורי כי בא אורך. נחזור להאיר באור הראשון שאין לנו לפני שחטאנו. שאנחנו יכולים. אז יש לנו מצב שהאור הופך לאור, כן?
שזה מכסה קצת את האור הפנימי. כשאדם שמח, אז פניו מאירות, השם מאיר לנו פנים, אז הפנים שלנו גם מאירות. ובגאולה, הכל יהיה מאיר, אז נחזור למצב של קומי אורי כי בא אורך. אבל זה מחייב להכיר את הנקודה האלוקית שבתוך, שבחדרי חדרים, בכל נקודה ונקודה שבתוכנו. האור שמחיה אותנו כל הזמן, הוא רואה ולא נראה. והוא בתוכנו כל הזמן. אז אתם זוכרות את כל החמישה דברים שדיברנו עליהם, כן? החמישה האלה הם בסיס. האדם מתבונן בהם, כל החיים שלו הרבה יותר שמחים, הרבה יותר מאושרים, יש לו הרבה יותר עוצמה, יש לו הרבה יותר כוח. הוא כל הזמן מחייך, הוא כל הזמן טוב לו, הוא כל הזמן מאמין, הוא כל הזמן מעניק, הוא כל הזמן, הוא כל הזמן הצד האלוקי שהפנימי משתקף לו בחוץ. נכון, צריכים קודם כל להבין, אחר כך להרגיש. וידעת היום, קודם כל אדם מבין, והשבות האלה בבך, הוא גם מרגיש. אבל זה מתחיל בהבנה. אדם מבין, ואחרי שהוא מבין את זה, אז הוא גם שר את זה, אז הוא גם חווה את זה, אז הוא גם, הוא ממש מרגיש. קוראים לזה להרגיש השראת שכינה. אתה מרגיש את... זה חייב להיכנס ברגשה. כי מי שברא את ה... את החוכמה, ברא גם את הרגש. אלוקים ברא בנו את כל הכוחות, את השכל, רגש, את הרצון, את הדמיון, כולם בתיאום, לא מתנגשים אחד עם השני. ובסוף אדם חווה את זה, אדם מרגיש. יש מקומות שמרגישים את זה יותר, יש מקומות שמרגישים את זה פחות, יש רגעים שמרגישים את זה יותר. המציאות היא תמיד מלוא כל הארץ כבודו, אבל רק לעתיד, מלאה הארץ דעה את השם כמה ימים מכסים. זאת אומרת, גם בדעה נקלוט את זה. לעתיד. היום, מי שמתבונן, רואה. מי שמתבונן יותר, רואה יותר. מי שמתבונן פחות, רואה פחות. מי שיהיה בבית המקדש, יראה את זה יותר. כן? מי שנמצא בכותל, רואה את זה יותר ממקום אחר. בארץ, אבל מחוץ לארץ, יש מקומות שיש שורת שכינה יותר, מקומות שורת שכינה פחות. כן? כן. כן, כן. מה הקשר של תפילה אז לזה? תפילה היא בדיוק ההוצאה של הדברים האלה מן הכוח אל הפועל. בתפילה, הדבר הראשון שאנחנו עושים בתפילה זה לעצום את העיניים, לא להתבונן על הלבושים, אלא להתמקד במי שנמצא בתוך הלבוש. זה עיקר העבודה. עיקר העבודה זה להסתכל על מה שנמצא בתוך הלבוש, לא בלבוש עצמו. לכן אנחנו עוצמים את העיניים בתפילה. ויש דבר שאני ממליץ לכם לעשות אותו. כתוב שמי שקורא לפני התפילה פתח אליהו, אז נפתח לו הלב לקראת התפילה. אבל פתח אליהו הוא כתוב בארמית, הוא לא כתוב בעברית, והוא קטע מהזוהר, כן? ואיך... מה? קטע של אליהו הנביא? קטע של אליהו הנביא אומר, הוא משולב בזוהר, כן? הוא מתחיל בפתח אליהו הלוי זכור אותו ואמר, ריבון עלמין, דען תוחד ולא מחושבן וכו'. אני לא אקרא לכם את הכל, אבל הוא מסביר את הנקודה של הלבוש, של הגוף והלבוש, והוא מסביר שבתוך הלבוש אלוקים נמצא, אני אקרא לכם את הלשון, איו שק יו דאילנה, בדרועוי וענפוי, כמאיה דאשקל לילנה, והתרבה באוש הקיו. תרגום. שם הוויה, שם יוד כבבקה, נמצא כמו המשקה שמצמיח את העץ, ואת כל ענפיו ועליו, כן? והעץ סומך מחמת המים שבתוכו. את המים שבתוך העץ אתה לא רואה, נכון? מה אתה רואה? אתה רואה את הענפים, את ה... עלים, את הפרחים, את הפירות, את הציפורים אולי, בסדר? אתה לא רואה את המים שמשקים את ה... אבל באמת, שם הוויה הוא המים שמשקים את האילן. והאילן מתחיה בפירות מתוקים, בפירות חמוצים ובפרחים מריחים, וכן על זה הדרך, שכולם הם למעשה לבוש לחיות שיש בתוך המים. ואנחנו אמורים להתבונן בחיות ולא רק בלבושים. וכל התפילה מתחילה בהתבוננות הזאת. לכן
פתח אליהו, כדאי לקרוא אותו לפני התפילה. כי הוא מכוונן אותנו, כן, לא להסתכל בעיניים ללבוש, אלא להסתכל בנשמה. קשה? כי בסוף זה... אני רוצה לפעול את זה, ואני לא רוצה שזה יהיה סתם דיבורים גבוהים. ברור, ש... ברור, ברור. אני רוצה להסתכל על הנשמה, זה דברים שיכולים להיאמר, וכאילו, אז איך עושים את זה? כי בסוף אני מדברת עם בן אדם, והוא מי שהוא, כאילו, מה שמציג לי, ומה שהוא עבר, ומה שכאילו הוא עכשיו רוצה, אז כאילו, אני לא יכולה לראות את הנשמה של הדבר. ברור. את... אני רואה רק את הלבושים שלי. כשאת מכירה את הבן זוג שלך, את מכירה אותו ברגע הראשון בלבושים, אבל ממש שתי דקות אחר כך, את מתחילה להכיר את הנשמה, את הנפש, את הרוח, את הנשמה, את החיה, את היחידה, ברור. אבוי למי שהתחתן עם בחור יפה ושרירי וגבוה, והוא רם העללים. אין מצב אפילו שאת אחרי, אם תראי שהוא כזה, אחרי דקה תפני לו עורף. ברור שאת לא מתחתנת עם הלבושים. אין אישה נורמלית בעולם שמתחתנת עם הלבושים. הם ברגע הראשון אולי שוברים את ליבה. כמו שאדם יכול להיות שבוי רגע בחיצוניות של האישה. אבל זה ברור לחלוטין שזה ממש זמן קצר אחרי ה... כל הדיבור הוא נועד לחשוף את הפנים שמאחרי הלבוש. כל הדיבור, כל הדייטים, למה הם נועדו? כי אם אנחנו מתחתנים עם הלבוש, אז כמו שקונים צלחת בחנות, רואים את הצלחת, לא עושים את הדייט, נכון? קונים, מה? אוי ובוי. כן, לך הדוגמה להמחיש פשוט. אבל בזוגיות, בזוגיות זה לחיות עם בן אדם, זה תהליך כאילו יותר משמעותי מאשר להיות עם בהיכרות. כשמכירים... ברור. בעבודה אנשים, ובמכירים בחיים, נגיד באוניברסיטה, בבית מדרש, כאילו, כל מיני פורומים שלא בהכרח אני, הם לא יהיו איתי כל החיים, זה לא... אז אני רואה שם את הלבוש, ואז כאילו אני רוצה לדבר לבן אדם באמת. אבל הוא מציג לי כל כך הרבה, ואז אני לא יודעת כאילו איך להתייחס, אני לא יודעת להגיש לזה. אז אנחנו לפעמים מכירים, חלק, את הלבוש הפנימי, לפעמים את הלבוש, יש הרבה לבושים לבן אדם, כי גם הגוף הוא לבוש, אז יש הרבה לבושים. ואנחנו לפעמים מכירים לבוש מסוים, לבוש יותר פנימי, אבל בחיים אדם מתכוונן לפנים, הוא רואה את הפנים. למה הדבר דומה? שכשאדם מסתכל על בן אדם, איפה שהוא מכוון, לאיפה שהוא ממקד את העיניים שלו, שם הוא רואה, כן? אז אם אדם ממקד את עיניו בחולצה, אז הוא רואה חולצה. אם הוא ממקד את עיניו בקיר, הוא רואה את הקיר. הוא לא צריך לזיז את הראש בכלל. זה גם לדון אדם בתפסות. ממש לחלוטין. אם אתה, איפה אתה ממקדת? כשאת מדברת עם בן אדם, את צריכה להתמקד לא בנפש, לא ברוח, בנשמה. ואז תדברי לנשמה, והוא ידבר איתך מנשמה, וכך יהיה כל הדו-שיח. אדם צריך להתרגל לדבר עם הבן זוג שלו, עם הילדים שלו, עם חבריו לעבודה, דרך הנשמה, ולא דרך החיצוניות. וזה עבודה, עבודת חיים. אבל זה עבודת חיים מאוד מרתקת. גם כשרואים את השמש, לראות את הפנים, כשרואים עץ, לראות את הפנים, רואים תפוח, לראות את הפנים, רואים כוס מים, לראות את הפנים, לראות את, ה, את, ה, את המהות ולא את הלבוש מלבד. וככל שיותר דבקים במהות, החיים הרבה יותר מלאי חיים. זה מעין נובע כל הזמן. בדיוק. מה שמקיים את העולם זה המהות, ולא... לכן הנשמה זנה את הגוף. החיות מגיעה מהנקודה הפנימית הזאת, ולא משום דבר חיצוני אחר. לכן לא משקים את העץ בענפים, אלא משקים את העץ בשורשים שלו. יכולים מה? האם אנחנו יכולים לאהוב? את הנקודה הזאת הם לא אוהבים את הלבושים. אנחנו אוהבים, ככל שיותר אוהבים, האהבה ללבושים יותר מתעצמת ככל שאוהבים יותר את הנקודה הפנימית. ככל שפחות אוהבים את הנקודה הפנימית, אז הלבושים הם, תפקידם, כוחם, הם מתבלים. הם מתבלים, הם מתפרקים. ככה כל לבוש, לבוש
מטבעו שהוא מתכמת ומתבלה. אבל אם אתה אוהב את המהות, אז גם אם הגוף מתבלה, אתה אוהב אותו. רבי שמעון אנשים אוהבים, למרות שהגוף שלו כבר מזמן כבר התבלה. כי הוא, רבי שמעון, קיים. הלבוש בטח כבר מזמן לא. אברהם קיים, הלבוש לא, לא בהכרח. כן? אז זה כאילו השפיע, אם נגיד בן אדם אוהב מישהו, הפנים שלו, אז זה כאילו השפיע, והוא לא חושב כאילו ש... בטח. יש לי סיפור על זה. פעם היה... אבל זה היה סיום, כן? מעשה, לא. סיפור, מעשה שהיה. פעם היה פה איזה זוג שהכרתי, שבחור מאוד יפה ומוכשר, הכיר בחורה, שהייתה כלילת המעלות, הכאף שלה טיפה ארוך. האף היה טיפה ארוך. והוא לא הצליח להחליט. והוא לא הצליח לקבל החלטה, להתחתן. האף על פי האף. בקיצור, אמרתי לו, תשמע חביבי, יש לי איפך עצה. אם הכל בסדר, בוא נעשה ניתוח פלסטי ונקצר את האף. אבל לא נעים לי להגיד לה. עוד אני אגיד לה. כאילו, מה הסיפור? הלכתי לבדוק כמה זה עולה. לא בשמיים. עוד לתי יש לי לשחת, את צריך להתחתן? כן. בחור טוב? כן. את כבר לא צעירה? כן. עוד לתי, יש לי תלוי בדבר אחד. עולה $2,000. או 3,000, לא זוכר. קיצור האף. את מוכנה? כן. אמרה בסדר. למה לא? כאילו, מה? יש כל כך הרבה סיבות למה לא. לא משנה, בקיצור, היא אמרה כן. אמרתי לבחור, אמר מצוין, איזה כיף, יופי, התארסו, וחשבו מתי לעשות את הניתוח, לפני החתונה, אחרי החתונה, אמר, מה אכפת לי, שיהיה אחרי החתונה, אין בעיה. מה ההמשך? לא רוצה שיתעשה. ברור. מה קרה בהמשך? נו, מה קרה בהמשך? הוא פשוט אהב אותה. למד לא אהב אותה, בטח. עשתה ניתוח, לא עשתה ניתוח. מי עשתה בשביל ניתוח? לא, הוא. עשתה, לא עשתה? לא עשתה. למה הוא לא עשתה? כי הוא בהתחלה נתקע בלבוש. כשהוא התחבר לנשמה, הלבוש כבר לא הפריע לו. זה כמו שאדם רואה את אשתו, ושאת במטבח. ואף לה איזה חתיכת, אני יודע מה, איזה קליפה של נפון על החולצה. עכשיו הוא לא יאהב אותה פחות. ברור שלא. יהי רצון שנזכה כל החיים. רגע, אני חושב שאלה את זה, אבל הוא לא... שנייה, שנייה, שנייה. אבל מה הזמן? רגע, הוא לא אמור לי... אבל כאילו זה בעיה להתחתן משהו שאתה לא אוהב איך שהוא נראה, לא יודעת, תמיד... אז הצעתי לו פתרון, לתקן את הלבוש, לתפור את הזה, תחתה. זה הסיפור, אפשר לקחת לסיכורים, זה הסיפור. אפשר גם לשאול את הסיפור, אבל הסיפור היה כזה. טוב. יהי רצון ברכה ענקית. יהי רצון שתתחדשו מתוך הנקודה הפנימית שמחדשת פני האדמה תמיד. אמן. ומחדשת אתכם תמיד. אמן. וגם כשתהיו בנות 127 תתחדשו כמו בנות 7. אמן.